לזה כולם הבינו איך אני הגעתי? עכשיו תראו מה אני הולך לעשות. את המתח אני כותב באמצעות חוקו. נכתוב RP1. תקשיב, קודם כל תקשיב, RP1 שווה, סליחה, זרם כפול, וכאן גם חוקו זה I תטא כפול R תטא שווה 1. עד לפה זה בסדר? מה עשית למטה? לא רק שאתה למטה. חוקו. תאר לי. איך אני חושב על דבר כזה? אני יודע פשוט למה אני חותר, אז אני כבר... דרך אגב, יש תרגיל כזה ב... אז נותנים את זה לתיכוניסטים, שישברו קצת הראש איך להגיע לדברים. אני כבר מראה לכם את הדרך. אוקיי? עכשיו, שימו לב. אני יכול הרי לפצל את זה לשני שברים, מסכימים? מותר לי לפצל את זה לשני שברים. נגדים לחוד וזרמים לחוד. עשינו את הדברים כאלה, אני זורק קצת במכינה, כאילו סידרנו את הגורמים. זוכרים את זה? כן? אנחנו רואים תמיד למיין. יופי, עד לפה טוב ויפה. עכשיו שימו לב מה אני עושה. לוקח את הדבר הזה, מעביר אותו אגב. אני מעביר אותו, למה? ככה, בא לי. בוא תראה עכשיו מה קורה. מקבלים. IRP1 חלקי I תטא שווה, אני כותב בכוונה, 1, ולמטה יהיה הדבר הזה. RP1 חלקי R תטא. זה עולה למעלה. מה למדנו? שאחד חלקי... מתאפר, זה כאילו זה ברזקת מינוס 1. ואז שימו לב, אני מקבל אחרי כל הבלגן, מקבל שפה זה נהיה R תטא ופה זה נהיה RPM. ואז מסתכלים, ואז זה משהו מאוד יפה. וזה מה שמיכל בעצם מתכוונה, רק היא ניסחה את זה בצורה של פסיכומטריק, זה לא עוזר לי. צריך לעשות את זה ככה. אוקיי? יחס הנגדים, ויש, קיים יחס הפוך בין נגדים לזרמים. רואה את זה? אוקיי? זה חלקי, פה זה פי אחד, פה זה תטא, כאן זה הפוך. אגב, אם תעשו כפל בהצלבה, מה מקבלים? I תטא כפול R תטא, וזה כפול זה, חזרנו לשורה הראשונה. בעצם הוכחנו שקיים עוד פעם, קיים יחס הפוך בין הזרמים לבין הנגדים. זה מה שזה מראה, דהיינו. איך אני רואה את זה? לא, אני לא מבין מה זה מוכיח את זה. אה? מה זה נותן לך? כאילו, מה ההוכחה הזאת? זה מה שהיא באה, זה מה שהיא רצתה להגיד. אם אני יודע למשל את היחס, כדוגמה, אין. אם אני יודע עכשיו למשל, חישבנו את R65. אוקיי? יש רק R65. RP1 לא השתנה. אתה פה מסכים? אם אתה יודע את הגודל ואת הגודל, אתה יכול למצוא את היחס? אם אתה יודע את היחס, אתה יכול למצוא קשר בין זה לבין זה. ואז, הנה, כדוגמה, בוא נעשה את זה רגע. כמה שווה R65 שווה? 1744. כמה זה RP1? 142. תעשו רגע זה חלקי זה, כמה זה יוצא? בסדר, חשיבה נכונה, רק צריך לכתוב את זה טוב. 12.281. אל תמחקו את התוצאה המלאה מהמחשבון. אוקיי? אני צריך אותה. IRP1 חלקי I תטא שווה 12.281. מה אני כבר יכול לעשות עם זה? אני מכפיל שיהיה מה שיהיה. אני כותב IRP1 שווה 12.281 I תטא. עד לפה כולם מסכימים? סתם שיחקתי עם זה. עכשיו בואו נראה, יופי. מה זה IRP1? זה זה. מה זה I תטא? זה זה. זה ועוד זה, מה מקבלים? I תטא.
IT. אז תראו איך אני יכול לכתוב את I-Total. מה? I-Total. למה זה בו? אני יכול לכתוב חוקי חופש זרמים. אז זה למה? תודה. שווה 12.281 I-Theta ועוד I-Theta. עד לפה כולם מסכימים? כולם מבינים שאני יכול לכתוב ש-I-Total שווה 13.281 יש לך 4x ועוד x, כמה x יש לך? אז בגלל שזה מספר כזה כבר איבדנו, שברנו את הכלים? לא צריך להתאר. אגב, אם כל כך קשה לראות את זה, תוסיף גורם משותף. נעשה לכם עוד שאלה, ומי שלא רואה את זה. לא, בסדר. בסדר, אתה כן רואה, אחרים לא רואים. הוצאתי גורם משותף, ועוד אחד, אז מקבלים באמת 13.281. אוקיי, קיבלנו את זה. עכשיו יופי, יש לי את I-Total, ויש לי את... עכשיו אני יכול לעשות עם זה כל מיני דברים. מה כרגע אני אעשה עם זה? מה שאלו פה בשאלה? כמה I-Total החדש, נכון? לא. שכחנו בו בשביל. כן. לא, מה שהוא בסעיף ב'. מה הגודל? לא, אני פשוט סתם פיתחתי, לא חושב שאלות לפתור. מה זה I-Theta החדש? מה זה I-Theta? I-Theta החדש. I-Theta. אבי צריך עזרה. אבל מה רבה הכתובים? לא הבנתי. אבל איך את כותבת את זה? את יודעת מה? אמרתי לך, בואי תעלי על הלוח, בואי תרשמי את ההוכחה. זה שאת מסבירה לי עם מפנופי ידיים, אני הבנתי מה רצית. אבל זה לא עוזר. במבחן, את לא יכולה לעשות לי ככה. או לעשות לי 100%. זה לא שווה שום דבר. פסיכומטרי לא מעניין אותנו. פסיכומטרי תוצאה סופית. בעל פה? פה ממש לא מעניין תוצאה סופית. הבנתי. אוקיי? זה טוב. מה אני עושה עם זה? טוב, כרגע לא לי כאילו רעיון בראש. אבל אני אראה לכם סתם, באופן כללי, מה אני כן קצת יכול לטפל עם זה. אוקיי? השאלה פה יותר מובנת. עזבו עכשיו את מה שפיתחנו בגלל מיכל. כל מה שפתרנו, בסדר? אוקיי, בואו נעשה עוד שאלה. תלכו בחוברת של רמון. עמוד 12, שאלה מספר 25. כאילו לא הבין מה שאתה מתכוונת, אה? תראי לו בתרגיל שעשינו. זה לא שווה, אתה לא מבין? לא, לא עשינו לפי זה בסוף. נכון, זה לא מעניין, עשתה לא עשתה. אם לא כותבים את זה בצורה כמו בן אדם, זה לא שווה שום דבר. אתה לא שומע קצת חדשות, כל הבלגן שיש עכשיו עם ארצות הברית בישראל? זה לא, זה בגלל המתמחים. רוצים שיהיה כתוב כל ההבטחות. שמת לב, לא כתוב, לא שווה שום דבר. שמת לב? ואת מי ארצות הברית הסבירה לי בכלל? אני מתייחס למה שארצות הברית רוצים. ארצות הברית הזירה הראשונה אותנו. כל המצמחים שהולכים לגלות את זה, די הבירה אותנו. לא, את הברית עזב אותך, נאמר. הצטה של פיצצו אותי רק כדי שאמרת להם שזה לא בסדר. שאלו אותך אם הוא 12. שאלו אותך אם הוא 12. טוב, בוא נראה. זה כבר תרגיל אחר. אני
בחופש, ביום שישי, אתה תלך לסטימצקי, ואתה תקנה ספר של בדיחות ותלמד אותו, ואתה תספר בדיחות מעניינות. טוב? אמרתי לך, המחלקה של בדיחות קרס זה שני. אבל למה לקנות? יש אינטרנט. בסדר, צריך לקנות. בסדר, אבל גבר. אתה יודע איפה יש בדיחות טובות במגזין הזה לגבר? איך קוראים לו? בלייזר? בדיחות, בלייזר, כן. לסואבה, אסור לו. אסור לי, אז למי מותר? לפידוסי. אני אספר לך את זה, אני התמה, אני הגוי שלך, של שבת. טוב, נמשיך. בואו נסתת את המעגל כמו בן אדם. איזה שאלה בעמוד 12? 25, בפעם השלישית. סליחה ומחילה. אין סליחה ומחילה למי שלא יגיד. אז נתת לנו דוגמה שלך ללמוד מה התפקיד של הזה, זה כמו הרבה של שבת. זוכר, מה זה היה? רוח קרה אני פה. כמו כאילו העוזר של הזה, אז אמרתי לך כמו הרבה של... מה התפקיד של... הספק, למדנו עם פיליפינים. לא, לא זה, לפני זה, בתחילת השנה. בתחילת הלימודים. אני לא זוכר מה זה היה. אמרת שהוא כאילו יד ימינו של הזה, נו. משפטי כבר, אה? אתה לא זוכר מה היה, יאללה. עם המאפיה. זה אמרנו עם ממסר. זה לא היה בזמן, זה היה לפני שבועיים. אז אמרתי לך, זה כמו גוי ששבתי, אני לא... עשה לי טובה, אל תפתח את הדוגמאות שלי, אתה לא מורס. רק לראות אותו בלי למה. אבי, מה עם המפסק? תלה. אנשים לא מפרון, אנשים מפרון. תקשיבו למיכל, יש לה שכל, אני אומר לכם מפרון. אין, אין לה לי פרון. הנה, זה היה מפרון חודים. אבל חסר פה גם מחדד. הנה, זה היה שלך, הנה, אתה כאן. אתה יכול להכניס את המפסק שם? אל תמנה גדה, הרמנה גדה. מה? מה זה משנה? ברציאת. רגע, ואם תשים את המפסק פה, אז מה? יבוא הזרם, יזרום בינתיים בער אחד, ואז יעצור? לא, זה לא שואל, שתילה... חסר, אני מלחמנה יורד עליך, אז בכלל אני לומד את האחרים. אני לא אמרתי למה צייף את זה ככה. כי בא לי. מה הוא צייף? זה מפועל. זה מפועל. אין חשיבות למיקום של המפסק? אני עברתי כבר. אם זה בטור לא. במעגל טורי תשני את המיקום של כל הרכיבים, זה לא משנה בכלל. כי ברגע שפתחת את המפסק, אז זה משנה. תפתחי אותו פה, תפתחי אותו פה, תפתחי אותו פה. אבל זה הופך להיות מקבילי. לא נכון, יש בעיה שיש שתי מפסקים. אם זה מעגל טור, כמה מפסקים יש פה? אחד, מה אתם מדברים? אני אומר שיש שתיים לא תחילים. איפה? במעגל טורי? גם, תחליף את מיסי גם שים אותם שניים אחד אחרי השני. מה? אין שום משמעות בכלל. אין לזה שום משפע. אין לזה שום משפע. אני אסביר את זה. תנו לי רגע לסיים את הסרטוט. תנו לי לסיים את הסרטוט! סרטוט. אני בכוונה מסובב אותה. מה זה ההר הזה? חבר'ה, אוסקוט. מה זה ההר הזה? אוסקוט. אוסקוט היא הג'נין. הנה, עכשיו הוא יסרטט לך את מקשי החסר. קרום, ממני, זה אני אומר לך. איזה פופסטר, הפרסונלים בערבית, זה בכלל. זה? תגיד לנו בכלל, זה פיים. לא כזה חם. נימי חם. נימי חם, לא נימי חם. נימי חם. ביאנג'ו. זה עבודה פה, זה יפה מאוד. סרקו, סרקו, אתם בן יודע משהו. מה זה משנה? אב קטן זה אב גדול, אתה שווה את זה. זה אב גדול, זה אב גדול. אני גם כללות, זה בסדר. גוז, זה בפרסי. זה נגע כשבילה. מה זה הכול? די, די. סתום פיחו והירו דבריך. זה כאה בשקל, טוב? זה גם מזכור. אותו דבר. זה לא דבר, זה התנגדו. מה זה יקון אננס? עכשיו יגיד לנו את זה. בסדר. האמת זה בא ממנו. לא מודה. זהו, זהו. מה זה לא עושים? אבי, לכתוב את הארה הזה. כן, כן, כן. זה אר קטן. אני אעשה כפל גונדין. אבי, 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 גוזים. מה זה? אתה מבין מה? לא, כן.
יש לי הרבה גוזים, אבל מה אתה כולם אומרים בכלל? אמרתי לך, כי דעתם אותי לא מוכרתם. פתיחה לא שזה אינטרנט. לא, זה פתיחה לא עושה את זה לאיום. מה? פתיחה לא עושה את זה לאיום. אתה יודע, אחד הדברים שהכי למדתי לאכול את זה... אז אתה עושה פי... פי... טוב, אני יכול? שאלה ראשונה פתרנו. דימה, הפתיחות שלי, דמיין, אתה שרואים אותך. אני זה, אבל הוא מדבר את השטויות. לא רואים אותו. זאת, מה זאת אומרת משנה? נגיד עכשיו את השם שלו. אל תדאג, כאילו כך סוף שנה נעשה ככה, הדרן. אבל, שרואים לכולם. טוב. שימו להם, אני כבר לקחתי את המעגל ופישטתי אותו מאוד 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 מאוד. את האמפרמטר אני אהבתי אותו. את השלושת הוולטמטרים אני אהבתי אותם. תכף אני אראה איפה הם היו. אוקיי? עכשיו נוסע פה משהו מאוד מעניין. מה זה R קטן? זה גם מופיע לכם בעבודה. R קטן, R קטן מייצג פשוט התנגדות, אבל התנגדות פנימית. מה הכוונה? פרוטי. כשאני כותב... נגד R גדול, לא משנה, R1, R2, מה זה לא יהיה, זה נגד אמיתי, רסמי, שאני קניתי ואני שמתי אותו. זה לא שאני שולט פה. לעומת זה שאני מסמן, בדרך כלל מקובל, שסמן ב-R קטן, זה התנגדות פנימית. זה לא משהו שאני שולט פה. זה משהו שככה בא בילט אין עם החומר, בא בילט אין עם הדבר. מה זה התנגדות פנימית? דוגמה, יש לי סוללה דורסל. סוללת דורסל היא לא של 1.5 וולט כמו שאנשים חושבים, זה לא רק קעם, זה לא נכון. יש הרי חומרים שמרכיבים את הסוללה. מציינים את החומרים האלה בתור התנגדות R. דרך אגב, לא משנה אם אני שם את ה-R פה, אני שם את זה פה, לא משנה, זה בטור. שאני רואה את הסדר איך שבא לכם, אוקיי? זוכרים שאמרתי מקודם שהוא טעה בבחינה שהוא עשה US? יש, לזה קוראים E, אוקיי? אם אני עכשיו לוקח את הסוללה כמות שהיא ככה באוויר ואני שם לה וולטמטר, כן, וולטמטר אידיאלי. מה הוולטמטר ימדוד? נגיד זה שווה 1 עוד. מה הוא ימדוד? 1.5. זה לא יודע, 1.5 וולט. למה? כי זה אוויר יזרם במעגל. אין וולטמטר, מה עושה? טיול. בוא נעשה טיול. הוא הולך מפה ל... כן? 1.5? פלוס 1.5, מסכימים? לא. מה המתח על הער קטן? 1. מתח, לא התנגדות. מה המתח? אפס. אין בו זרם. אבל מטר רואה 1.5 וולט. אבל, אם אתה תחבר את זה למעגל... כן? הנה, שמתי פה חוט. ועכשיו אני שם וולטמטר, עוד פעם, במקביל, אוקיי? אתה יודע כמה זה ימדוד עכשיו? 1.2. אני אגיד לכם במעגל מסובך יותר, אני אעשה פה נגד אחד. נקרא לזה, אני יודע מה, חצי... 1.5. מה הוא ימדוד? לא. איך זה... מעגל טורי, חבר'ה, לא, רואים אבות? כן, תמיר, מה הוא ימדוד? 1.5 וולט כבר שכחנו מה קרה, חודשיים לא למדתם? 1.5 וולט, כי אתה מתק כי הדעה לנקה. חבר'ה, יש פה זרם של 1 אמפר. למה?
כי סך הכל R total זה 1.5. 1.5 חלקי 1.5 מקבלים פה זרם של 1 אמפר. 1 אמפר, וגם 1 אמפר פה. מה המתח פה יהיה? 1 וולט. המתח עליו 1 וולט, אבל רגע, וולט מטר מודד מסלול טיול. וולט מטר בא. פלוס 1.5. מינוס 1. מינוס 1. וסיים את הטיול, הוא מודד חצי וולט.